הנה, אז עכשיו נדבר על זה. אוקיי, עכשיו נדבר על זה. חבר'ה פה שלחו לנו את העניין הזה של האפליקציה החדשה או תחליף מסוים ללינקדין. אז בואו שנייה נדבר על זה. B-Inch, אם אני קורא נכון, Inch Networking. אוקיי, זו פרסומת שרצה עכשיו חזק מאוד באינסטגרם. אם יש לכם לינקדין על האפליקציה ואתם משתמשים, אני גם נחשפתי לזה. בסדר, אני כאילו, יש לי את האפליקציה כמובן של לינקדין בטלפון, ונכנסתי לאינסטגרם, אני מדפדף בין הסטוריז, ואז אני רואה, זה קצת מצחיק, כן. ואז אני רואה את ה-Bye Bye לינקדין, ואני אמרתי, וואו, מי ככה כאילו מוכן לאתגר את לינקדין, אני חושב שאני אגיד את המספרים של לינקדין, כי זה קצת מצחיק, כאילו זה מתיימר מאוד להיות משהו ש... זה הכרזה גדולה להגיד ביי ביי לינקדין, בסדר? הייתי מצפה מחברה שהיא קצת יותר גדולה וקצת יותר מרשימה, ושהמיתוג שלה יותר חזק, רק אז להכריז מלחמה. גם אי אפשר להכריז מלחמה על לינקדין, זה באמת מצחיק, זה באמת מצחיק. אז שוב, מי שיש לו אפליקציה של לינקדין על הטלפון, יראה סטוריז כאלה, באינסטגרם, אוקיי, ממומן, של קריאת תיגר על לינקדין. עכשיו, האם זה באמת קריאת תיגר? יכול להיות בעתיד, אנחנו לא יודעים, אני לא יודע מי הבעלים של B-Inch, זה לא חקרתי את זה, אני גם לא חושב ש... אני חושב שחיפשתי ולא מצאתי, או התעסקתי בזה השבוע. מה שכן, בואו נגיד כן כמה מילים. אנחנו רואים על לינקדין כיום כפלטפורמה של מעל ל-830 מיליון משתמשים בעולם, 830 מיליון משתמשים בעולם, זה אחרי הורדה של 32 מיליון משתמשים בעולם, אז זה היה צריך להיות יותר, זאת אומרת, היו הרבה פרופילים שמסגרו לחלוטין, לצמיתות, יכול להיות שכן מזויפים או לא מזויפים, זה לא משנה, עדיין, בכל אופן נסגרו, כי למשל שעושים את הספירה של טיק טוק, לוקחים בחשבון גם את המספרים המזויפים, כשמדברים על פייסבוק, אז לוקחים גם בחשבון את הפיקטיביים, סליחה, לא מזויפים, את הפיקטיביים, אז חשוב להגיד את זה, ופה בארץ אנחנו מדברים על מעל ל-2.3 מיליון ישראלים שיש להם פרופיל לינקדין, אוקיי, השבוע פתחתי קמפיין מנג'ר, ראיתי את הנתון הזה, מעל ל-2.3 מיליון ישראלים שיש להם פרופיל לינקדין, אז זה קצת מתיימר, אתם מבינים כאילו לבוא ושיש לך 30 פוסטים ו-300 עוקבים, לעשות דבר כזה, זה, אני לא חושב שזה מעל, אני חושב שזה כאילו, הם לא מכירים את לינקדין, מספיק כדי להגיד שזה, קשה, בואו נבחן את זה מבחינת הזמן, בואו נבחן את זה כרגע, כן, זה נראה לכל הדעות פשוט בדיחה, ולנושא הבא.